רגע, דקה אני מוכן. בוא, דקה שלך זה לא באמת דקה. אבל דקה של פיקוד העורף זאת בדיוק דקה. פיקוד העורף פיצל את המדינה לאזורי התראה. לכל אזור זמן התגוננות לצורך כניסה למרחב המוגן. מיידי, 15 שניות, 30 שניות, 45 שניות, דקה ודקה וחצי. בקבלת התראה נכנסים מיד למרחב הכי מוגן שיש. כמובן, בהתאם לזמן העומד לרשותכם. הוא עוד לא מוכן. דקה, אני מגיע. אבל איך אני יודע מה זמן ההתגוננות שלי? פשוט, נכנסים לפורטל החירום הלאומי, מקלידים את שם היישוב ומקבלים את זמן ההתגוננות שלכם. מעולה, דקה אני בודק. בטח, דקה.